סימן קכ"ח סעיף ב'. נלמד בעזרת השם השיעור שכהן שאינו עולה לדוכן הוא עובר על שלוש מצווסעסה. מצווסעסה קויסה וורכו, מצווסעסה של אמויר לאם, מצווסעסה של וסומוס שמי. המשתבורי מסביר שעיקר המצווססה שהוא עובר זה קויסה וורכו. אבל יש גם אמויר לאם וסומוס שמי. אז לכן לשון השולחון אורך, כמו שנקרא עוד מעט, שהוא ביטל מצוות עשה אחת, והוא כעובר בגימל עשה. המשתבורי מסביר שהכוונה שיש מצוות עשה אחת שהיא קויסה וורכו, אבל יש גם אמויר לאם וסומוס שמי. אבל יש תנאי, מתי הכהנים מבטלים מצווסעסה של ברכת כהנים אם הם אינם עולים לדוכן, זה רק כאשר אמרו להם לעלות לדוכן, או שהכריזו כהנים, שזה כמו שאומרים להם לעלות לדוכן, או אופן שלישי מביא השולחון ערוך, שאמרו לו ליטול ידיים. הלוי או זה שיוצק מים, קרא לו ליטול את ידיו, שזה כמו שאמרו לו לעלות לדוכן. אז באופנים האלו, אם הוא לא עולה לדוכן, הדין הוא שהוא מבטל מצווסעסה של ברכת כהנים. הביאור הלוכה, למטה הביאור הלוכה מביא, שזה הכל אם הוא נמצא בבית הכנסת, בשעה שאמרו לו כהנים, בשעה שאמרו לו ליטול ידיים, או שאמרו לו לעלות לדוכן, אבל אם הוא נמצא מחוץ לבית הכנסת, אז אף על פי שקראו כהנים, אף על פי שאמרו לו לעלות לדוכן, או אף על פי שרמזו לו או אמרו לו ליטול את ידיו, הדין הוא שאם הוא לא עולה לדוכן, הוא לא מבטל מצווסעסה של ברכת כהנים. המשתבור מביא כאן נידון בין המוגן אברום לאליהו רבה, מה הדין? האם הוא מבטל מצווסעסה גם כשהוא לא עקר את רגליו באבוידו? כמו שנלמד בהמשך השיעורים בעזרת השם, הכהן בשעה שהחזן, בשעה שהשליח ציבור מגיע לאבוידו, מגיע לרצי, הוא צריך לעקור את רגליו. אז מביא המוגן אברו, מה הדין כהן שלא עקר את רגליו? האם גם יש לו אז מצווסעסה לעלות לדוכן? או שמכיוון שהוא לא עקר את רגליו, אין לו מצווסעסה לעלות לדוכן. אז מביא בזה משנה ברורה נידון בין המוגן אברום לאליהו רבה, והכרעת המשנה ברורה שעדיף שלא יהיה אז בשעת ברכת כהנים בבית כנסת. אז הוא נפטר, אז הוא יוצא מדי כל הספיקויס. בכל מקרה המשנה ברורה אומר שלא יהיה בבית כנסת בשעת ברכת כהנים, כדי שלא יחשדו בו שהוא כהן פגום, הוא לא עולה לדוכן בשעת ברכת כהנים. עוד נלמד בעזרת השם בסעיף הבא, שכהן שנשא את ידיו פעם אחת ביום, הדין הוא שהוא לא צריך לשא את ידיו פעם שנייה, גם אם אמרו לו לעלות לדוכן. ואפילו מוסיף המשתבור שיזדמן לו ציבור אחר, לאו דווקא באותו ציבור, אלא אפילו יזדמן לו מניין אחר, הוא לא חייב לעלות פעם שנייה לדוכן. הוא יכול לעלות אם הוא רוצה, אבל הוא לא חייב. עוד נלמד בעזרת השם, שכהן שלא רוצה לעלות לדוכן. המשתבור מסביר שהוא חלש או זקן, הוא לא רוצה לעלות לדוכן, מה יעשה? אז הדין הוא שבשעה שאומרים כהנים, שישעה מחוץ לבית כנסת. אחר כך הוא כבר יכול לחזור. אבל כדי שלא יחשדו בו שהוא פגום, כדי שלא יאמרו שהוא כהן פגום, עדיף שישעה מחוץ לבית הכנסת עד אחרי ברכת כהנים. המשתבור מביא כאן נידון, מה הדין כהן שפסול לעלות לדוכן מדרבונון? אומר המשתבור שמותר לו לשעות בבית הכנסת, הוא לא מחויב לעלות לדוכן בשעה שמכריזים כהנים, והוא לא נחשב כמו שהוא מבטל מצווססה. והסיבה לכך היא, משום שזה שאומר כהנים בוודאי לא מתכוון עליו, הוא מתכוון לאלה שקשרים וראויים לעלות לדוכן, לא על אותם כהנים שפסולים מלעלות לדוכן מדרבונון. ואפילו אם אין שם כהן אחר אלא הוא, ובוודאי שאותו שהכריז כהנים התכוון על אותו כהן, והכהן הזה הוא פסול, אז מה יעשה? יעלה לדוכן או לא? אומר המשתבור שלא יעלה לדוכן,
כי יש כוח ביד חכומים לעקור את החיוב של ברכס כהנים. אני אקרא בפנים. אומר השולחן אור בסעיף ב' כל כהן שאין בו אחד מהדברים המעכבים. יש כהנים שאסור להם לעלות לדוכן, יש מהם מדאורייתא, יש מהם מדרבנן, המשתבר מביא כאן כמו שנלמד לקמון. אם אינו עולה לדוכן, אף על פי שביטל מצוות עשה אחת, הרי זה כעובר בגימל מצוות עשה. מה הכוונה? אף על פי שביטל מצוות עשה אחת, הרי זה כעובר בגימל מצוות עשה. המשתבר אומר שיש מצוות עשה אחת, כוי סבורך. הוא יש גם, אומר להם, ושומו אשמי. אז לכן כהן שלא עולה לדוכן, הוא עובר בכגימל מצוות עשה. אבל בתנאי, באיזה אופן הוא עובר, אם היה בבית הכנסת בשעה שקראו כהנים, או אם אמרו לו לעלות או ליטול את ידיו, רק אז, אם הוא לא עולה לדוכן, הדין הוא שהוא מבטל מצווה ססה. המשתבר מביא שהמקור לכך, מזה שכתוב בפסוק, כתוב אמויר לאם, אמויר לאם. ומתורגם שמה קדיי מרון לאוין. כלומר, מתי הכהנים צריכים לברך את עם ישראל? כאשר אומרים להם לברך. אבל אם לא אומרים להם, אין עליהם חיוב לברך ברכס כהנים. סעיף ג' אם עלה פעם אחת ביום זה, שוב אינו עובר אפילו אם אמרו לו עלה. כהן שכבר נשא את כפיו, כהן שכבר ברך ברכס כהנים פעם אחת באותו יום, אפילו אם מצווים, אפילו אם אומרים לו לעלות שוב, אם הוא לא עולה, הוא לא עובר על מצווה ססה. הוא יכול לעלות אם הוא רוצה, אבל אם הוא לא עולה, הוא לא עובר על מצווה ססה. סעיף ד' כשהכהנים אינם רוצים לעלות לדוכן, כהן חולה, חלש, זקן, לא רוצה לעלות לדוכן, מה יעשה? אינם צריכים לשעות חוץ מבית הכנסת, אלא בשעה שקורא החזן כהנים, הם לא צריכים להיות במשך כל זמן ברכס כהנים מחוץ לבית הכנסת. מספיק שבשעה שהחזן אומר כהנים הם שועים מחוץ לבית הכנסת. אבל כדי שלא יאמרו שהם פגומים, נהגו שלא להיכנס לבית הכנסת עד אחרי ברכס כהנים.